אנחנו נמצאים עם אחיו ליאור. צהריים טובים. אהלן. אז לפני שנדבר על הטקס שנערך כאן בשבוע שעבר, תספר לי על אבי. אבי היה, שאלת אותי מקודם איך הוא הספיק לעשות את, להתעסק עם הסוסים ומה שהוא אהב, והוא השקיע בזה המון זמן. אבי היה לו זמן להכל, ממש לכל דבר. אבי השקיע בכל דבר את כל ה-100%, לא יודע מאיפה הוא מצא את הזמן, והעיקר, העיקר שהוא לימד אותי זה להשקיע בחברים את ה-100%. כשאבי ישב לקפה עם חברים, זה, הוא היה כל ה-100% שלו, לא משנה מה היינו עושים, לא משנה מה עמד על הפרק. באותו יום שישי, ערב חג, אבי ואני עבדנו במשק, עשינו, התקנו גדרות, היינו באמצע לבנות גג למטבן, ופתאום הגיעו חברים. באמת זה היה קצת מוזר, כי חברים שלא ראינו חודשים. אבי עצר הכל, עשה קפה והתיישב, ואני קצת ניסיתי להלחיץ אותו, אבל אבי לא נלחץ, ושם למדתי שיעור מאוד חשוב, שלתת את ה-100% שלך תמיד, לא משנה מה קורה איתך, לא משנה מה דחוף לך, קודם כל לתת לשני את ההרגשה שאתה בשבילו ב-100%. וזה היה אבי, זה מה שאבי עשה כל החיים שלו. ואני חוזרת איתך לשבעה באוקטובר, איך גיליתם בעצם שאבי איננו? אז התעוררנו כמו כל תושבי הדרום לכל אזעקות מטורפות, והבנו מיד שמשהו לא נורמלי. אבי נכנס הביתה בסערה, הוא גר לידינו בשנה האחרונה, וכבר הוא היה על מדים ופשוט רק אמר שלום ויצא החוצה. היינו איתו בקשר במהלך היום. זה היה קצת מדהים, כי הוא ענה לכל החברים שלו במהלך היום. הוא היה, כל חבר חזר על אותו דבר. אבי היה עונה לו, אני באמצע לחימה, זה דחוף, והיה מבטיח לחזור, אבל אבי לא חזר. שיחה האחרונה שלי איתו, אמרתי לו, אבי, אל תהיה גיבור, כי הבנתי את הסיטואציה. אבל אי אפשר להגיד לאבי לא להיות גיבור, זה מישהו נולד, וככה הוא הלך. אני רואה שעוד קצת קשה לך לדבר, אבל בשבוע שעבר הקמתם כאן את האנדרטה ועשיתם רכיבה לזכרו עם הסוסים שהוא כל כך אהב. כן, אז זה רעיון שהוקם בעיקר על ידי החברים שלו, נתרם כולו על ידי החברים שלו. את הרעיון התחלנו ממש באותו ערב שבת שהודיע לנו רשמית שהוא נהרג. הרעיון התחיל מאיזה שלט על האורווה, שיהיה לי זכרו של אבי. מפה לשם זה התגלגל לאיזה אבן שנשים במקום שאהבנו להיפגש ברכיבות של שבת. ובהמשך זה הגיע לדבר הזה, הדבר המדהים הזה, שנתרם על ידי החברים שלו, פרויקט אדיר. אותו יום של הטקס זה הפקה מדהימה בניצוחו של יגאל קלימיאן, סנאצ יגאל קלימיאן, שהוא בעצם המנוע של כל הדבר הזה, חבר טוב מאוד של אבי. יחידת הפרשים שהייתה פה הגיעה גם לכבד את זכרו, הרצים, גם לריצות אבי מצא זמן, אבי הרץ מרתונים כמו שאנחנו צריכים גרעינים, והוא הגיע גם לאולטרה מרתון של יותר מ-80 קילומטר. זה היה אבי, והחברים שלו בחרו להנציח אותו במקום הזה, במקום שאנחנו יושבים ונפגשים. אנחנו כמשפחה, כחברים, באמת נשמח שאנשים יבואו לפה למקום הזה, יבואו קצת לטבע, לשמוח, כמו שהבת שלו אמרה בטקס, שכל אחד יהיה נר שמח לזכרו של אבי שלנו. תודה רבה לך, ליאור.